נכי צה"ל היקרים ובני המשפחות. יום ההוקרה שאנו מקיימים והאירועים המשמעותיים שאנו עורכים סביבו הם הדרך שלנו, מנהיגי הציבור והציבור כולו, להצדיע לכם ולהגיד לכם שכולנו איתכם במסע השיקום. בשנה האחרונה התחלנו ברפורמת נפש אחת. העברנו החלטת ממשלה, הקצינו תקציב בעזרת שותפים בממשלה הקודמת והנוכחית, ואנחנו עובדים במגוון צוותים על שיפור המענה עבורכם. ישנם שינויים שכבר בוצעו, מסלול מקוצע לטיפול בלוחמים, הרחבת השירותים לפוסט-טראומטים ובני משפחותיהם, ותגמול חודשי למי שאיבדו באופן חלקי את כושר ההשתכרות. וישנם תהליכים נוספים שאותם אנחנו מקדמים, כמו החקיקה לביטול מבחן ההכנסות והרחבת הסיוע ללומדים. ועל כל אלו, הצוותים שלנו עובדים על שיפור השירות. זהו הדבר המשמעותי ביותר. אני עוסק בכך באופן אישי, ביחד עם מנכ"ל משרד הביטחון האלוף במיל' אמיר אשל, עובדי האגף המסורים ובראשם ראשת האגף לימור לוריה. וביחד עם ארגון נכי צה"ל והעומד בראשו עידן קליימן. ביקרתי בחודשים האחרונים בסניפי אגף השיקום ובבתי הלוחם ברחבי הארץ. חשתי את הצרכים מהשטח, ואנו מקיימים מעקב כל הזמן על יישום הרפורמה. הצוותים שהקמנו ממשיכים לפעול ולבחון תחומים רבים, ואני מזמין אתכם להיות שותפים ולפנות אלינו ברעיונות ובהצעות. לפני סיום, השנה חווינו כולנו אירוע מטלטל כשאיציק סעידן הצית את עצמו. בחרנו בשם נפש אחת כי זו זכות להציל כל אדם וכל אחת ואחד מכם הוא עולם ומלואו. אני מבקש לאחל לאיציק ולכל, ולכל פצועי צה"ל רפואה שלמה ולשלוח חיזוקים למשפחות שמסייעות ומלוות אתכם. מתוך הקשיים שלכם נתחזק ונצמח, נמשיך ללכת יד ביד, משרד הביטחון, נכי צה"ל, וכלל החברה הישראלית.